From the most sensational, inspirational, celebrational, motivational, this is what we call אז החלטנו לעשות ברכה. קצת יותר מיוחדת שונה. בכל זאת, לא בכל יום אתה בן 50. זה כן צ'יק. אז יצא לנו לבדוק מה הבוחרים הפוטנציאליים מאחלים לך על היום הולדת 50. וואו. מזל טוב גיל 120 אוהבים מכבי שור. לגיל ראש המועצה, מזל טוב ליום הולדתך, שיהיה לך הרבה כיף בחיים. מזל טוב לגיל! גיל, איפה ההודעה? ראש המועצה, שיהיה לך מזל טוב הרבה הרבה הרבה, וחיים מאושרים. מזל טוב גיל ליבנה! היום יום הולדת, גיל ליבנה. מזל טוב גיל, אוהבים שבתמיד. אל תעשה דברים רעים, תחשוב פעמיים, לפני שאתה עושה כל דבר, ומזל טוב. לאחר שציינו וראית את כל הסרטונים מתושבי שם, את הברכות והאיחולים, אנחנו רוצים גם לברך אותך. אז שיהיה לך המון מזל טוב עד 120, שפע של בריאות והצלחה בכל מה שתבחר ובכל מה שתרצה. אנחנו אוהבים אותך תמיד, ואנחנו תמיד נהיה לצדך, ואין כמוך. אנחנו רוצים להרים לך כוסית. שהרגע שברו אותה ברוב חוכמה. לעוד הרבה שנים מאושרות, לעוד הרבה שנים צלולות ובריאות, עם המשפחה ובארץ ובחול, בכל מקום. כמו שיובל אמרה, אנחנו תמיד נהיה איתך כאן מאחוריך, וגם רועי. כן, תורי. ובטח עוד מעט תתעצבן על זה שתגלה עוד מעט ששברנו את הכוס, ועכשיו תגלה את זה באופן ישיר, שיובל שברה את זה, ולא אני, אז זו יובל. טוב, טוב. ומזל טוב. גיא, יש לך משהו להגיד? מזל טוב. מזל טוב אבא. קונגרס שמנהיג. עד 150 שנה. תגזלת אותי. ובגלל ששנת הברית של רועי.